כן. יורם יורד, מפל ממש ממש תלול. יופי יורם. יופי. פוץ, הגעת למדף? כן. קדימה, תן, תן אחורה חזק. מה? דחוף, תשחרר ותדחוף את עצמך אחורה. עוד פעם? תדחוף את עצמך אחורה ותשחרר את ה... פה להשתחרר? לא, מה פתאום? אתה צריך לעבור מעבר למדף. פה, יום, מעבר למדף. כאן. כן. תשחרר.